סימן שין מם בית. הסימן שלנו עוסק באיסורים דרבונון שמותרים בבין השמשות. באופן כללי, חזל הקלו והתירו את כל האיסורים דרבונון בבין השמושס, כאשר הם נעשים לצורך מצווה או בשעת הדחק. כל האיסורים דרבונון מותרים בבין השמשות, כאשר הם נעשים לצורך מצווה או בשעת הדחק. וזה מה שהשולחון אורך אומר, נקרא בפנים. כל הדברים שמסורים מדברי סופרים לא גזרו עליהם חזל בבין השמשות, והוא שהם יעשו לדבר מצווה או במוקו עם דויחק. השולחון אורך בהמשך מביא דוגמה, כגון שיש שופר או לולב על גבי האילן, מותר לעלות בבין השמשות על גבי האילן ולעבור בכך על שבוס שאין אוילים על לילון בשבס, כדי להוריד ממנו את הלולב או את השופר. המשתבוע מסייג קצת יותר את הדברים, והוא אומר שמה שהשולחון אורך אומר, כל הדברים שמסורים מדברי סופרים, כל זה לאו דווקא. המשתבוע מביא דוגמה של איסור דרבונון שחזל אסרו אותו גם בבין השמושויס. מעביר דלד אמויס ברשוס הורבים. אדם שמעביר פוחויס פוחויס מארבע אמויס ברשוס הורבים, יש בזה איסור רק מדרבונון בלבד, לא מדאורייתא, וזה אסור גם בבין השמושויס. מכיוון שהאיסור של מעביר דלד אמויס ברשוס הורבים הוא קורויב לא בוי לידי איסור דאורייתא, מכיוון שכך חזל גזרו ואסרו אותו גם בבין השמושויס. המשתבור מוסיף דבר נוסף ואומר שזה הכל אם האדם עדיין לא קיבל על עצמו שבת. אבל אדם שקיבל על עצמו שבת, גם בבין השמושס, הוא אסור בכל הדברים שאסורים בשבת, כולל איסורים דרבונון, גם לצורך או לדבר מצווה. כי מאחר שאדם קיבל על עצמו שבת, הוא נאסר בכל הדברים שאסורים בשבת, כולל איסורים דרבונון ואפילו לדבר מצווה. הסעיף שלנו מדבר כשהוא לא קיבל על עצמו עדיין שבת. עוד נידון יש כאן במשנה ברורה, האם ההיתר של בין השמשות הוא היתר שנאמר רק בבין השמשות של כניסת שבת, או גם בין השמשות של צאת השבת? כי מצד אחד יש סברה לומר שבין השמשות של צאת השבת זה חמור יותר, כי מחתיסי שהשבת יצא, יש חזקס שבס, מי אמר שהשבת יצא? אז אולי צריך להחמיר יותר בבין השמשות של צאת השבת, מאשר בבין השמשות של כניסת שבת. למעשה המשתבור אומר להחמיר בעניין. על קופונים זה מה שכתוב. כתוב שמותר לעבור על איסור דרבונון בבין השמושס לצורך מצווה או במוקו עם דויחק. צורך מצווה כגון לעלות על גבי האילן בבין השמשות כדי להוריד משם לולב או שופר, כדי שיהיה שופר לתקוע ולולב לנענע. דוגמה נוספת של צורך מצווה. וכן מוריד מהאילן, או מוציא מהקרמלית עירוב שעשה. המשתבור מסביר שמדובר כאן בעירובי תחומין. קיימלון, שאין מערבין עירובי תחומין אלא לדבר מצווה. ומכיוון שכך, כאשר העירוב מונח על גבי האילן, הדין הוא שאם יהיה אסור לו להוריד את העירוב מעל גבי האילן, העירוב לא יחול, כי אין לו גישה אל העירוב. לכן באופן כזה התירו לו חזל שיהיה לו מותר לעלות בבין השמשות להוריד את העירוב כדי שהעירוב יחול. כי הרי אין מערבים אלא לדבר מצווה, אז בעירובי תחומין יש מצווה. אותו דבר עירוב שנמצא בקרמליס. התירו לו חזל להכניס את העירוב מהקרמליס אליו, אם הוא עומד ברשות היחיד או ברשות הרבים, כדי שהעירובי תחומין יחול. כי אם לא יהיה לו גישה אל העירובי תחומין, העירובי תחומין לא יחולו. והרי אין מערבין עירובי תחומין אלא לדבר מצווה. אז לכן התירו לו לעבור על שבוס, כדי להביא את הפת, את המאכל שהוא ייחד לעירובי תחומין, בכדי שהעירובי תחומין יחולו. ככה משתבור מסביר את דברי השולחון אורך. וכן מוריד מהאילן או מוציא מהקרמלית עירוב שעשה. עד כאן דבר מצווה, גם תרוד ונחפז. כאשר יש לאדם צורך גדול בדבר מסוים, הדין הוא שמותר לו לעבור על כך על איסור דרבונון בבין השמשות. וכן, אם היה תרוד ונחפז לדבר שהוא משום שבוס, מותר בבין השמשות, ומטעם זה
מותר לומר בין השמשות לאינו יהודי להדליק לו נר בשבת, כי יש בזה צורך גדול. מכיוון שיש בזה צורך גדול, והאיסור לומר לגוי זה רק איסור מדרבונון, ובין השמשות מותר לעבור על איסור דרבונון, במוקו עם צוירך גודויל, או במוקו עם מצווה.